לה עם הסיפור הזה היום בעצם. קודם כל כדי להגיד שאין דבר כזה, אין אדם כזה ואין עסק כזה שמתחיל והוא רק עולה ועולה ועולה למעלה. לכולנו יש ירידות, עליות, כישלונות, אי הצלחות, אפשר לקרוא לזה. כולנו צריכים לחוות משהו שהוא לא כל כך טוב. ואני רוצה להתחיל רגע עם הסיפור האישי שלי. לפני מספר שנים פתחתי עסק. מלאת מוטיבציה, רצון טוב לעזור, הנה אני מגיעה לעולם, ויש לי באמת לקוח אחד ועוד אחד, ופתאום יש לי 5 לקוחות, וחברה מספרת לחברה, והלוח זמנים שלי עמוס כל כך, והנה, אני ממש סיפור הצלחה. אם אנחנו מדברים על הגרף, זה מפה הולך רק להמריא. והחוות דעת מאוד מאוד טובות, ואנשים חוזרים אליי, וכאילו מצאתי משהו שאני גם עוזרת נורא לאנשים, וגם מצד שני אנשים מאוד מאוד מרוצים ממה שאני עושה. זה חייב להצליח, הרי זה המתכון, נכון? אין משהו אחר. אז אני מוציאה פליירים, ומוציאה כרטיסי ביקור, ומתחילה ככה לחלק אותם, ואני בטוחה שעכשיו שהטלפון שלי ברשות הכלל, הוא לא יפסיק לצלצל. זה פשוט כל היום אני צריך, ובאמת אחרי יום-יומיים אני מקבלת כמה צלצולים הזויים כאלה. אני אומרת, אני צריכה מזכירה כנראה שתענה לטלפונים, כי ברור שעכשיו זה... אני גם יוזמת שיחה עם בעלי, אני אומרת לו, תראה, עשיתי סדנה, משובים נהדרים, אנשים מתקשרים, כנראה שנצטרך מטפלת שתעזור לי, כי... אז היה לי ברור שזה המתכון להצלחה. זו הפרסומת הכי טובה, זה עובר מפה לאוזן, אני טובה, זה ילך וזה יהיה. ופתאום, קורה משהו. לקוח אחד סיים תהליך, הודע לי, כתב מכתב נורא יפה, לחץ לי יד, אמר לי, שינית לי את החיים, נהדר. ולקוח אחר גם סיים. בינתיים החבר שהוא היה אמור לספר לו, לא כל כך מתקשר, והסדנה שהייתי צריכה לסבור באיזה ארגון שבאמת כבר היינו במשא ומתן מאוד מתקדם, נופלת בגלל בעיות תקציב או משהו כזה. ומהמקום הנורא נורא גבוה של ההיי הזה, של הרצון הזה באמת להמשיך ולעשות, אתה מוצא את עצמך בוקר אחד, לא יודע, מה עושים היום? מה עושים היום בבוקר? כאילו, הלוח זמני כבר לא כזה מלא, ומה קורה, מה אני עושה? אז בעצם, לשלב הזה, אני קוראת שלב ההכרה במציאות. בשלב הזה, כל עסק בעצם חווה אותו, ומבין שלהיות טוב במה שאתה עושה, במקצוע שלך, זה לא מספיק. זה נהדר אולי כשאתה שכיר, והייתי הרבה שנים שכירה, וזה טוב, אתה יכול להתקדם, אבל זה לא מספיק, כי כשאתה מנהל עסק עצמאי, אז אתה... צריך שיהיו לך מכלול של תפקידים שאתה מבין בהם, שאתה לוקח עליהם אחריות, שאתה לומד אותם. אם כשאתה שכיר, אתה בורג במערכת, יכול להיות בורג מאוד מאוד משמעותי וגדול, אבל עדיין בורג במערכת, אז כשאתה מנהל עסק עצמאי, אתה המערכת כולה. אתה המנכ"ל שצריך לקבל החלטות, ואתה מנהל הפיתוח שצריך לפתח את המוצר שלך או את השירות שלך, אתה מנהל השיווק, בכלל מילה גסה. שיווק, אני אדע איפה לפרסם, מה לפרסם, למי להגיד. ועוד אחרי הכל, שאנשים נורא מרוצים, ועשית, אתה גם צריך להיות מנהל הגבייה. מה קורה? עשיתי סדנה, כבר עבר, שוטף, 30, 60. ובמקומות האלה, עסקים נופלים. תוך כדי שאני לומדת ומבינה שהתהליך שלי הוא... יש בו הרבה למידה, זה לא מספיק להיות טוב במה שאתה עושה. אני פוגשת עסקים אחרים, ואני רואה שגם אם אני מאמנת, או מישהו אחר שהוא מטפל, או מישהו אחר שהוא רואה חשבון, סך הכל טוב במה שהוא עושה, אבל במכלול הדברים אחרים אנחנו מתמודדים עם אותו דבר. שנינו צריכים להקים אתר, ושנינו צריכים מעצבת גרפית שתעזור לנו למתג את עצמנו, ושנינו מתמודדים באמת עם אותם דברים שהם לא המקצוע שלנו. ואז אני פוגשת את האלה, ואני מבינה שאני יכולה ללמוד מכל עסק. גם אם הוא בדיוק יושב על אותה נישה שלי. אני לומדת ממנה, העבודה ביחד היא נהדרת, היא יוצרת דברים מופלאים, דברים שהכוח הזה שלה ביחד